רועי רובינשטיין כתבנו, אתה נמצא שם. כן, אלכסנדרה, פה באמת הסגר פחות נושם. אנחנו נמצאים בדיוק בנקודה שבין בני ברק לרמת גן שמאחורינו, וכפי שהצלם שלנו, אורי, יראה לכם, אנחנו נמצאים בדיוק בנקודה שבה אנשים שמגיעים מבני ברק, אם יש להם אישור, מותר להם לעבור, אבל אם לא, אז הם עושים יוטרן פשוט, ומחזירים אותם חזרה לבני ברק, אומרים להם, אין לכם אישור לעבודה חיונית, אז אנחנו מחזירים אתכם חזרה, יש סגר מוחלט. אנחנו ראינו, אנחנו עומדים פה בערך 5 דקות, כבר ראינו 6-7 מכוניות שעושים להם את הסיבוב פרסה הזה. הנה עוד אחת עם הניסן, ופשוט שומרים פה בצורה הדוקה שאנשים לא ייצאו מבני ברק אם אין להם אישור לכך. כן, רועי רובינשטיין, תודה רבה.